גברים צריכים לקחת קריאטין, נשים צריכות לקחת קריאטין, ואפילו מבוגרים צריכים לקחת קריאטין. קריאטין הוא אחד התוספים הבטוחים והיעילים ביותר שיש לנו היום. בנוסף, הוא אחד התוספים הכי נחקרים שיש לנו היום. והנה 3 סיבות למה גם אם אתה לא מתאמן, אתה צריך לקחת קריאטין. הדבר הראשון הוא שקריאטין עוזר לשמר מסת שריר גם אם אתה בכלל לא מתאמן. שזה אומר, במיוחד אצל אנשים מבוגרים שככל שהם מתבגרים עם הגיל, היכולת שלהם ועליית מסת שריר שלהם יורדת, ואפילו הם מאבדים מסת שריר. אז קריאטין יכול לסגור לכם את הפינה הזאת. הדבר השני, שקריאטין לא משפיע רק על השרירים. קריאטין משפיע גם על בריאות המוח, שיפור הקוגניטיביות, במילים פשוטות על הזיכרון והעייפות מנטלית. הדבר השלישי, שקריאטין משפיע גם על מצב הרוח שלך. שזה אומר, במיוחד אצל אנשים שנמצאים בסטרס תמידי, או שהם צורכים מעט קריאטין בתזונה היומיומית שלהם. קריאטין הוא אחד התוספים היעילים, הבטוחים והנחקרים ביותר שיש. יש לו 0 תופעות לוואי, ויש לו רק יתרונות. יצרתי מדריך חינמי על קריאטין, שמסביר כמה צריך לקחת, מי צריך לקחת ומתי צריך לקחת. אם אתה רוצה לקבל את המדריך החינמי הזה, כל מה שאתה צריך לעשות זה לכתוב פה בתגובות קריאטין